הצענו לבדוק מה יודעים ישראלים וישראליות על הנקבה, כי גם אחרי שהשיח על ההרס והעקירה של הפלסטינים ב-1948 נעשה רווח בחברה הישראלית, לא ברור כיצד נתפס המושג עצמו. רצינו גם לדעת מה העמדות של הציבור הישראלי על זכות השיבה של הפליטים הפלסטינים. בעיקר סקרן אותנו לגלות אם אין כוח חידות כפי שנוטים לחשוב. השאלה הראשונה שהצגנו הייתה פתוחה, מה משמעות המושג המילה נקבה? המשמעות של המילה זה כאילו שואה. 48, כיבוש. יכול לקחנו להם את האדמות שלהם. זה כזה נקבה. משמעות כזה עולים לשם, פחת החיים שלהם. נקבה. אוקיי, אז אני אעזור. כאבת כזה גדולה. נקבה זה כאילו להתקומם, להתקוממות. נקבה. יש ערבים בהם נקבה, נקבה, אתם לקחו לנו המדינה וזה, אבל אני יכול להגיד אותו דבר מספרד ומאמריקה שלקחו המדינה מאינדיאן. אלא בסדר, אלא אנחנו גם במצב הזה. שזה איזושהי הילולה או חגיגה ערבית בשם השם כביכול. צילמנו גם ביום הבחירות. לשנת 48, נכון? עם הנקבה לפלסטינים, שהם טוענים שזה תחילת הכיבוש, נכון? זה כאילו העצמאות הפלסטינית. הנקבה זה היום של הערבים. חג של הערבים, לא. היום שכאילו הכיבוש כאילו. מבחינת הפלסטינים, האסון שהיה להם בשנת 48 כשהם גורשו מהאדמות. הנקבה הוא המונח של ערביי ישראל בחלקם, הפלסטינאים, שמתאר את אירוע הקמת מדינת ישראל מהצד שלהם, זה השם של היום ההוא עבורם. בהמשך הצגנו משפט וביקשנו שישיבו אם מסכימים לו או לא. הנקבה היא מילה בערבית שמשמעותה אסון, והיא מתייחסת ליום הקמת מדינת ישראל או ליום העצמאות הישראלי. אני חושב שזה אסון למי שאמר הם מתייחסים לתחום העצמאות שלנו, אבל בטח שאני לא מסכימה. מבחינת הגדרה המדינה שלנו זה אסון? ההיגד השני הציע את ההגדרה המקובלת של המושג. נקבה היא מילה בערבית שמשמעותה אסון, והיא מתייחסת להרס ולעקירה שחוו הפלסטינים ב-1948. נראה, אבל כנראה אסון לפי איך שאתה מציג את שתי האפשרויות. זה נכון, זה אסון. בגדול זה המילה. אוקיי. את האופציה הראשונה? מה? השנייה? מה את חושבת מהן? זה היותר הראשונה או השנייה? השנייה? לא? כן. שתי הגדרות, יש כאלה שתופסים אותם. אנחנו לא. הם רצו פשוט לגרש אותנו לים, וזהו, זה מה שממשיכים לרצות, בסדר. ואנחנו צריכים ללמוד לשחות, זה הכל. כיצד מסבירים הישראלים והישראליות את הירידה המשמעותית במספר הפלסטינים שחיו בארץ בסוף 1948, לעומת בראשית אותה שנה? הצענו שלושה גורמים וביקשנו שיציינו את המשמעותי ביותר מביניהם. האם היו אלו הוראות מנהיגיהם לעזוב את הארץ? האם הם ברחו מפחד וישראל מנע מהם לשוב? או האם גורשו הפלסטינים בידי כוחות ישראליים? ברחו ולא חזרו מפחד, ככה אני חושבת, אבל היה להם אולי יותר טוב במקום אחר. גם, לא? השני והשלישי ביחד. כן, גרשו אותם. הם הלכו מפה, אבל אנחנו לא עושים כשהם הולכים. זה לא העבודה שלנו. שהם פשוט גורשו כחלק מהמלחמה. הסברנו שזכות השיבה היא האפשרות של כל פליט פלסטיני וצאצאיו לבחור אם לשוב בפועל למקום ממנו גורשו או לקבל הסדר חלופי כגון פיצוי וכדומה. ביקשנו מהמרואיינים לומר אם הם תומכים בזכות השיבה או אם הם תומכים בה בתנאי שמימושה יהיה הוגן כלפי כל מי שחי בארץ או אם הם מתנגדים לה. אני נגד. הם הלכו. אנחנו לא יכולים להגיד להם לחזור במדינה. זה לא מדינה שלהם. אני חושב שכן, בתנאי שיהיה פה. שזה יהיה הוגן. שזה יהיה הוגן. ממש לא. תודה רבה לך. אני חושב שכן צריכה להיות איזושהי נכונות לקבל כל אדם באשר הוא ולנסות לפתוח זרועות ולתמוך. עקרונית, אני חושב שכן. פרקטית, אני חושב שזה לא אפשרי.
לסיום שאלנו, אם מימוש זכות השיבה של הפליטים הפלסטינים לא יהיה כרוך בהכירה של ישראלים מהבתים בהם הם חיים, האם תתמכו בכך? כן. לא תתקרים לי להגיד שדו-קיום זה אפשרי, ושאנחנו מיעוט שמאלנים. אז איפה ישימו אותם אם לא עוקרים? גירשו אותם לעזה. עכשיו חלק מהשאלה נגיד רוצים לחזור. וזה מסדר את העניינים. יש שלום. כן, ויש שלום? ויש שלום, כן. אז יופי. בטח. אז רגע, אנחנו זה... במקביל, ערכנו גם מחקר מדעי בו נשאלו 500 ישראליות וישראלים אותן שאלות בדיוק. התשובות מעניינות מאוד ומפתיעות בחלקן. אפילו עבור מי שמכירים היטב את הנושא. את תוצאות המחקר תוכלו לקרוא בספר שאיתן ברונשטיין הפריסיו ואלאונור ברזה כותבים בימים אלו.